אזרחות רומנית היא ללא ספק אחת האזרחויות הכי מבוקשות בעולם. אילו ישראלים זכאים לקבלת אזרחות שכזו, ומה לגבי התיקון האחרון בחוק? איתנו באולפן עורך הדין והנוטריון, דניאל הרשקו, מומחה להוצאת אזרחות רומנית, שיעשה לנו קצת סדר בנושא. עורך הדין הרשקו, שלום, ברוך הבא לאולפן. אז אנחנו מבינים שלאור המצב הביטחוני בישראל, נרשמה עלייה בבקשות לאזרחות רומנית. למה בעצם? נכון, אנשים רוצים להרגיש שיש להם כמו תעודת ביטוח. כלומר, מתקשרים אליי, יכול להיות שמתקשרים אליי דווקא סבא סבתא, אומרים אנחנו מודאגים ואנחנו רוצים לדעת שהנכדים או הילדים שלנו, וזה גם הייתה עלייה בגלל המפונים. היו כאלה מפונים שלא היו לאיפה ללכת, ואז הם, חלק מהם עברו למספר חודשים לחלק לרומניה, חלק לאו דווקא לרומניה, ואז יש הגבלה של 90 יום, כלומר אחרי 90 יום אתה חייב לצאת. ואז הם אמרו, אנחנו חייבים, אי אפשר לזרז את זה, אנחנו יודעים שאנחנו זכאים, אבל אין לנו שום דבר ביד למעשה. ואז הם הבינו כמה זה חשוב שיש להם איזה מקום שיכולים למעשה לגור ולחיות ללא כל מגבלת זמן. ומה הם היתרונות המרכזיים בדרכון הזה, בדרכון הרומני? מה הוא מעניק לך בעצם? נכון, אז באמת היתרון המרכזי זה שרומניה שייכת לאיחוד האירופי, שיש שם סך הכל 27 מדינות. מדינות חזקות כמו גרמניה, איטליה, ספרד, הולנד, בלגיה, ולמעשה מי שמחזיק בדרכון רומני, אז הוא יכול לגור ללא שום מגבלה של זמן. יכול לגור, יכול לעבוד, לא צריך ויזה, לא צריך שום דבר. לימודים מסובסדים, מי שרוצה לדאוג לדור הבא. וזה משהו שכיום כשאנשים ממש חוששים, מה הולך לקרות, אז הם רוצים לדעת שתמיד יהיה להם לאיפה ללכת. הזכרת קודם סבא סבתא, אני מניח שלא רק, מי בעצם זכאי לדרכון רומני כזה? אז זה מתחלק לשתי קבוצות, כלומר, הזכאים הם מי שצאצא ליליד רומניה. עכשיו, חלק עזבו ולקחו להם את האזרחות, ואז אנחנו בהליך ארוך יותר, וחלק לא לקחו להם את האזרחות, ואז אנחנו בהליך קצר יותר. בהליך שלא לקחו את האזרחות, אז אין למעשה מגבלה של דורות, כלומר, גם הנכדים וגם הנינים כולם זכאים לאזרחות ללא כל מגבלה. לעומת זאת, באלה שעלו בשנים שהכריחו אותם לוותר על האזרחות או שיצאו בצורה לא חוקית מהמדינה, מרומניה, בלי מסמכים, בלי שום דבר למעשה, ולקחו להם את האזרחות, אז המגבלה היא עד הנכדים והילדים הקטינים שלהם. אם עכשיו הנכדים כבר היו מעל גיל 18 וייוולדו להם ילדים, זהו, כבר הילדים שלהם כבר לא היו זכאים. וזה חשוב להזדרז ולעשות, כדי שאפשר יהיה תמיד להמשיך. כי מי שנולד למי שכבר אזרח רומני, אוטומטית יהיה אזרח רומני. אוקיי, ולאחרונה אנחנו מבינים שיש גם הצעה לתיקון בחוק. איך היא בעצם תשפיע על מבקשי אזרחות? נכון, אז הצעת החוק שהגיש משרד המשפטים הרומני, היא מתייחסת לאלה שמשתייכים לקבוצה שאין להם אזרחות כיום, שלקחו את האזרחות למי שעלה, למשל אחרי מלחמת העולם השנייה. ששם הזכאות היא, כמו שאמרתי, יד הנכדים, ובשביל לקבל את האזרחות, צריך לנקוט קודם בהליך לקבלת האזרחות. כלומר, אם אני עכשיו הנכד, למשל, אני צריך להגיש בקשה לקבלת אזרחות, ובמסגרת אותו הליך של קבלת אזרחות, צריך להישבע אמונים. זאת אומרת, נכון להיום, לקרוא מתוך דף איזה משפט ברומנית. מה שבתיקון שמוצע, הם רוצים להוסיף שבמעמד השבוע, של שבועת האמונים, שיהיה גם רעיון ברומנית. ואז זה יכול להקשות מאוד למי שלא יודע רומנית, והרוב לא יודעים רומנית. ואז אם יצטרכו לנהל איזו שיחה עם הקונסול, אז זה יכול להיות בעייתי. אנחנו יודעים שהשוק רווי מאוד היום, גם בעורכי דין וגם במשרדים שככה מתעסקים בכל נושא האזרחות והוצאת הדרכון. מהניסיון הגדול שיש לך, עורך הדין הרשקו, איך יודעים לאיזה עורך דין או לאיזה חברה כדאי וצריך לפנות כשאנחנו רוצים להתחיל תהליך כזה? כן, נכון. יש בעיה רצינית, כי אנשים באמת מתקשרים ואומרים, אנחנו כבר עבודים, והתחילו לפתוח קבוצות וואטסאפ ובפייסבוק, ויש כל כך הרבה, כלומר, כשמחפשים אזרחות רומנית, מגיעים כל כך הרבה נותני שירותים, ומרגישים שהם הולכים לאיבוד. אז קודם כל חשוב, למעשה, זה מדובר בשירות משפטי. כלומר, זה לא עגבנייה שאתה קונה בשוק או לחמניות, זה לא מוצר מדף. צריך ללכת לאיש מקצוע, שקודם כל הוא עורך דין. עורך דין שיש אחרי זה כתובת, שיש עם מי לדבר באופן ישיר, שהוא עורך דין ושהוא מתמחה בתחום הספציפי הזה, ולא כל בויניק שמתעסק בשלל אזרחויות, ובפועל יש כמו אאוטסורסינג שעושים לאנשים אחרים, שאין קשר ישיר איתם. כלומר, יש המון חברות שהם למעשה מפעילים אנשי מכירות,
מקבלים את הפניות, ואחרי זה מי שעושה את הטיפול, זה מישהו אחר לגמרי למעשה, ואין קשר עם אותו מישהו אחר. אז צריך לוודא באמת שמדובר בעורכי דין, שהם שולטים באזרחות הספציפית, במקרה הזה באזרחות הרומנית, וגם שכל השירותים יינתנו במסגרת אותו משרד, שאותו משרד ייתן את הכתובת המלאה לכל מה שיכול לקרות במהלך הטיפול. עורך הדין דניאל הרשקו, תודה רבה על הדברים החשובים הללו. אזרחות רומנית כאמור יכולה לפתוח לא מעט דלתות עבור כל אחד ואחת מכם. לא בטוחים אם אתם זכאים לאזרחות שכזו, פנו בהקדם לעורך דין שזהו תחום עיסוקו, כדי שהוא יוכל לבדוק עבורכם את הנושא. תודה רבה שצפיתם בנו, להתראות.